אנחנו אחרי סופש קסום בכפר היווני. לי היה תענוג. חלום, פשוט לפתוח את החלום. תראו איזה קומפלקס. גם אוכל קשה, גם אחלה מקום, גם תפילות, לי זה מספיק, תענוג. מקום שאתם באים לשכוח מעצמכם קצת. הגענו פה רק לשבת אחת, וזה ברק ענק מכל מה שעובר עלינו בארץ. זה הפוגה קצרה שממלאה ונותנת כוח לעוד הרבה זמן. הרבה כיף, הרבה שחרור, הרבה הנאה. רוח באמת יוצא מן הכלל. הרגשתי מפונקת מכל הכיוונים. מקום כשר, טעים, אווירה טובה. השף היה מטורף, האוכל באמת היה ביתי, מטובל, טעים. הבית חב"ד שסמוך למקום, התפילות, השיעורים, האווירה המשוחררת. מהרגע שהגענו לכאן, הסעה הביאה אותנו למקום, לא היינו צריכים לדאוג, טיול ג'יפי מהמם. הגענו לאיזה לגונה כזאת, ואחרי זה שייט והכל, זה פשוט הכל כלול פה. ואתה מגיע למקום עם ראש שקט, לא צריך להביא איתך שום דבר. מומלץ כחוויה זוגית וחוויה משפטית, קרוב מאוד לארץ, זול יותר מאשר בארץ. כולם מסביבך נותנים לך הרגשה שאנחנו רוצים שיהיה לך הכי טוב פה. וכל הזמן בודקים באמת שטוב לך, וטוב. תודה לכם, הכפר היווני, על האירוח, על האוכל, מדהים. על האווירה. בהחלט ארצה לעשות את זה שוב, ואני אמליץ לכולם באמת לבוא לפה, כי זה משהו אחר. זה ניתוק אחר, זה שקט אחר.